אם לא תתהפך החלטתו של בית המשפט המחוזי בבית המשפט העליון בירושלים, לראשונה בישראל ראש ממשלה לשעבר ייכנס לכלא למאסר ממושך. הגולשים ברחבי הרשת לא ריחמו על אולמרט ומיד הציגו אותו בדמותו של מייקל סקופילד בסדרה האמריקנית נמלטים, פריזן ברייק. גם כישרון הציור של אליזה אולמרט רעייתו גויס לצורך איור התארק בבית הסוהר לעת עתה. הנה אולמרט עם הסלוגן של קדימה לכלא, כאן מציץ כבר מי שהורשע בשתי עבירות שוחד מבין הבניינים שכונו המפלצת של עיר הבירה, שהוא קורא לסוהר המשגיח עליו בחלם מעשיהו, ויש אפילו הסבר מקורי לעונש שגזר עליו השופט דוד רוזן, 6 שנים בעוון בניית 6 מגדלים. בדבר אחד אולמרט יכול להתנחם, ההחלטה שקיבל על בניית מעון רשמי לראש הממשלה בעלות של 650 מיליון שקלים תישאר כאן גם אחרי כניסתו לכלא. והנה לא חולף הרבה זמן וכבר נפתחת עצומה אינטרנטית כנגד ההחלטה. מן הראוי שממשלת ישראל תקפיד על צניעות ולא תעשה צעדים שיגרמו לציבור לחוש ההנהגה שלו מנותקת מקשיי היומיום של חייו, נכתב כך בדף העצומה. אבל מה באשר לבנימין נתניהו? הוא כזכור מינה ועדה שהמליצה בדיוק מה שרצה, אבל בעבר, כך מעיד לפחות הארכיון, הוא נשמע קצת אחרת. בעת הזאת, במשבר הכלכלי הנורא שפוקד אותנו, להוציא 650 מיליון שקל? מומו, אתה חושב בטח בשביל הנכים? אולי יש פה נציג הסטודנטים, חושב בשביל הסטודנטים? אולי בשביל הילדים? לא. 650 מיליון שקל, 2/3 של מיליארד שקל, כדי לבנות בית ראש ממשלה חדש. איך הם קיבלו החלטה שערורייתית כזאת? את מטוס ראש הממשלה הרשמי נתניהו יחלוק בעתיד הלא רחוק עם הנשיא הבא של מדינת ישראל, ראש הממשלה ורעייתו שניסו בכל מאודם לדחות את הבחירות כדי להדיר מבית הנשיא את ראובן ונחמה ריבלין, לא לקחו בחשבון שיש זוג אחר ברקע. אני חושבת שהייעוץ שלי, כמו שאמר לי פעם מישהו, זה לעזור לאנשים. ואולי בגלל זה אני כן הייתי שמחה להיות בבית הנשיא. מפתיע. באשר לראובן ריבלין, מסתבר שיש לא מעט אנשים שרוצים ברעייתו. הסרטון הבא הגיע אלינו אחרי שנשלח לתיבת המייל של לא פחות מ-120 חברי כנסת. ובין לבין, מיסיס קלין, שרת המשפטים ציפי לבני, נתפסת שוב בדבר שהיא יודעת לעשות הכי טוב, לגמגם. היא לא תומכת ביוזמה של נתניהו לדחות את הבחירות, גם לא מתנגדת אליה. מעניין מה חושב על כך מועמד התנועה מאיר שטרית, שכבר הצטייד בכל הכישורים הנחוצים לתפקיד, ולפחות לא יזייף בטקסי העצמאות בבית הנשיא. הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט מן הגגות, הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו בר. אני האיש אשר טוב, מי שכן יצא, באיחור יש לומר, כנגד הכוונה של נתניהו לשנות את כללי המשחק,
תוך כדי המשחק, ויושב ראש מפלגת יש עתיד, יאיר לפיד, אז בזה הוא באמת יכול להתהדר, שלא כמו בחוק הפונדקאות התקוע, או יוזמת פרית הזוגיות שכנראה תיתקע, מה שלא מפריע לו להמשיך למכור לכולנו את ה... באנו לשנות. אתם עוד תשנו את העולם. באנו לשנות, ויחד נמשיך לשנות, ותודה רבה לכם על השנה הזאת. ואם זה לא היה מספיק מלוקק, בכנס הסיכום של מפלגת יש עתיד, לפני כנס הקיץ של הכנסת, שברו שיאים חדשים של חיבוקים ופרגונים הדדיים. בועז טופורובסקי הוא הילד הזה שמכניס רוח נעורים בעולם הפרלמנטרי. אני חושבת שהוא באמת נועם בחסד. חתיך. כמובן. אדם חכם בצורה בלתי רגילה. דובוש כל כך אמיץ וכל כך מראה לנו יום יום איך צריך לשלב תורה ועבודה. הוא ליברל אמיתי. הוא פשוט מדהים אותי איך הוא מגיע לכל הצבעה. רות קלדרון זה האור שלנו. האהבה שלה, האנרגיות שלה, השפה שלה. אני מעריצה אותה, ובשעות הפנאי אני לומדת את השיעור תלמוד. היא אשת הרוח של המפלגה. כששימון טס לחול, אני מרגישה ממש בודדה. איפה שימון? איפה שימון? שימון הוא אידיאליסט אמיתי. הוא התגלמות הצדק החברתי בעיניי. מי זה שימון? טוב, אמירה אחת כמובן לא נכללה בסרטונים המפרגנים של יש עתיד על שמעון סולומון. האם יכול להיות שסגן שר האוצר מיקי לוי לא יודע מהי המשכורת הממוצעת החודשית של משפחה בישראל? חישבו בנפשכם שלכל משפחה כאן שני בני הזוג עובדים, יש כ-100,000 שקל לחודש, פלוס מינוס. 100,000 שקל לחודש? שני בני הזוג עובדים, אפשר. 100,000 שקל? 60,000 שקלים. אני לא מדבר על פנסיונרים, חברים. 40,000 שקלים. צא מזה. אוקיי, חברים, שערו בנפשכם שיש 40,000 שקלים, דקה, 40,000 שקלים. הוא חי בסרט, אדוני סגן שר האוצר. המשכורת הממוצעת זה 8,000-9,000 שקל לחודש. נו, בבקשה, תחפילי ב-12, שני בנו הזוג עובדים, בבקשה. אז לשנה, אמרת לחודש. איי, אני מתנצל. סליחה, מילת הדברים. מכאן לקמפיין שהצליח להרגיז לא מעט אנשים, ביניהם גם חברי כנסת, מדובר בסרטון הכפיות של אורי גלר. אורי, קראנו לך כי עומדת בפנינו משימה חשובה. לפרוץ למחשבי מודיעין. לא, המשימה שלך היא... לשדר לכל האזרחים את המרחב האישי שלהם וזמן הכניסה למיגון. אורי, אתה באמת קורא מחשבות. אני קורא את מה שכתוב מאחוריך. מישהו בצהל כנראה השתגע, כותב חבר הכנס ניצן הורוביץ בתגובה לסרטון הזה בדף הפייסבוק שלו, יותר עלוב מזה לא יכול להיות, זה לא רק לזרוק כסף לפח, זה פח. זה גם מחטיא לגמרי את המטרה ועושה זילות לנושא הקריטי הזה, אז בשביל זה סגרו את המשרד להגנת העורף והחזירו את העורף לאחריות מלאה של צהל, כדי שנקבל טמטום כזה? די עם השטויות, באמת, שלא צריך שם, קוסמים וכפיות. נשארים ממה שקורה במרץ, לוועידת המפלגה הגיע בשבוע שעבר האחראי על ענייני החוץ ברשות הפלסטינית, נביל שעת, והוא מאמין במרץ יותר ממה שמרץ מאמינה במרץ. You were the party that enabled Rabin from forming his first government that signed peace with the Palestinians. You had 16 members of Knesset then, and you will regain this and even more. We will have 16 now, then we have 12. 12? Okay, you will get 22 this time. אוקיי, אנחנו רוצים להתקדם עכשיו. לפני כן, זה הזמן שלכם להיכנס לדף הפייסבוק שלנו, כנסת ברשת בעברית בשורת החיפוש, ואתם תמיד מעודכנים בכל מה שקורה בזירה הפוליטית באינטרנט. אנחנו שעה מעדכנים כל הזמן.